את כל הזמן עם הקטשופ למטה. אוקיי. לא. No, no, no. גם אם את מגיעה אליו ככה, המבט צריך להיות לקטשופ. גם עם הקטע של... וכשהוא עולה, הוא עולה קדימה. הקטשופ, לא את. אוקיי. אוקיי? טוב, עכשיו תנמרתי תנועות. אחד, טק, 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 טק. לא רוצה את הקטשופ, לא רוצה את הבנקליה. ואמא אוכלים המבורגר? אמא אוכלים המבורגר? אמא אוכלים, תענה לי. מיונז. ומה עוד? מה עוד? ילד טראי שלי, מה עוד? הרקלס, הרקלס. עכשיו זה הקטע הרומנטי. צריכה להרגיש כאילו הקטשופ ואת עכשיו במערכת יחסים מורכבת של 3 שנים ואתם הולכים לעשות הצעד קדימה. את ההתפוצצות של הלרקוד ממש, הייתי רוקד רק בפזמון. כן, גם אני חושב. תתחיל לי דווקא סקסי, כאילו שים אותו פה, ככה עם הפה פתוח כזה. תהיי ממש סקסית אליו, את מבינה? תמשיך, תמשיך. את יודעת לעשות את זה. מה אם לחבק אותו קרוב? כי הוא האהוב שלך. בדיוק! הוא שלך, הוא הטעם לחיים. תני לו את זה. תגרמי להביאו לקנה בקטשופ. וקטשופ באוויר. שם תתחיל לרקוד. זה מושלם. אתה חושב את זה אני. לא, זה אני. זה אני, זה אני. זה אני, זה אני. זה אני, זה אני. שקוטי כשאתה רואה אליי, זה אוהב את זה. בשיא האטרף, כל הקטשופ עליי. כל הקטשופ, תשפריטי על המקום. כל הסקסיות נעלמה ברגע.